נכנסתי ליער, אנחנו הולכים פה עכשיו במעלה הגבעה, עולים ל-400 מטר בערך, מחפשים ארמונים, עכשיו זאת העונה, לא ירדו גשמים כבר 3 ימים, אז אפשר להיכנס ליערות, אנחנו נמצא את הקיפודים האלה, כן, בטבע הארמונים של העצים העצים הענקיים האלה, עצי הארמונים, יער הארמונים. הארמונים בטבע מופיעים כקיפודים קטנים. בפנים אנחנו נמצא את הגרעין שלהם, את הקליפה המאוד מבריקה, החומה המבריקה, שאותה אנחנו נבשל או נצלה בגריל, שם הארמונים הטובים האלה של גרפניאנה. בואו נלך לראות מה יצא לנו היום. הכלי. לידת שלישייה. לידת שלישייה, איזה כיף. עוד אחד נפתח. לידת תאומים. יהיה טעים הערב. מה עושים עם ארמונים? חוץ מלצלות אותם ולבשל אותם, יש כאן מנהג מאוד מאוד עתיק. של ייבושם ותחינתם של ארמונים לקמח ארמונים. כל האזור הזה של גרפניאנה, שהוא אזור ההררי של צפון טוסקנה, מאוד מאוד מקובל היה בימים קדומים וגם היום משיבים מטרה ליושנה, בתחינת הארמונים, כלייתם ותחינתם לקמח ארמונים. מה עושים מקמח ארמונים? עושים קסטניאצ'ו. קסטניאצ'ו זו עוגה טוסקנית מאוד מאוד מיוחדת לאזור הזה. עושים קרפס. מקמח ארמונים שמגישים אותו או עם מסקרפונה או עם ריקוטה טריה, זה מין אגרודוט, שזה מין חצי חמוץ, חצי מתוק, עוגה כזאת. בעיקר עושים מזה גם המון פסטות. אם נשתמש בקמח ארמונים לעשות פסטה טריה בעבודת יד, אנחנו נטבל את הפסטה הזאת שהיא כבדה, כי קמח ארמונים, אין מה לעשות, הוא יותר כבד מקמח גרנו רגיל, מקמח חיטה רגילה, ולכן הבינמנט, או לכן הרוטב שאנחנו נבחר לו, יהיה רוטב הרבה הרבה יותר קליל, או של רק גבינות מאוד מאוד קליות, כמו ריקוטה טריה, או שנעשה רוטב של למשל דלעת, שגם ירק מאוד מאוד ענתי, אנחנו משתמשים בו המון בעונה הזאת, והוא משתדך מצוין לפסטה שבסיסה קמח ארמונים. בוא נעשה רבן טורנטי, ברוכים השבים, לערוץ הקולינריה, חזרנו מהיער עם צ'סטו, עם סל מלא מלא בארמונים, בואו נעשה איזה משהו מאוד מהיר, מאוד קל, מאוד פשוט, מאוד מאוד סבי. הארמונים שלנו, שיוצאים מהקיפודים, שמתי אותם בתוך מים, הרטפתי אותם במים בערך 20 דקות, אני מסננת אותם מהמים. מה יש לנו היום? יש לנו קרשה, קרשה אחת שאנחנו מקפיצים אותה בשמן זית, ולעמוד קצת בקרשה שלנו. קצת שמן זית, שני גזרים, ארמונים, עוד מעט נראה איך אנחנו מוציאים את הארמונים, איך אנחנו מבשלים את הארמונים, והדלת, הדלת הנהדרת היפה הזאת, טיפויות מלאה בבוץ, כבר נקייה, חתיכות מאוד מאוד גדולות של, יחסית גדולות של דלת, ואת כל הגישפת הזה אנחנו מתחילים עכשיו לעשות לאט לאט לקרם של ארמונים, ובדלעת. ניתן לזה לעמוד, ובינתיים נראה מה אני עושה עם הארמונים. הארמונים האלה, כאמור, פתחתי לו במים, זה הכל. חיכיתי שהתקררו, סיננתי את המים. מה אני עושה עכשיו? חותכת אותם באמצע, באמצעות סכין חדה. פותחת. ובעזרת כפית, אני מוציאה את הפולפה, אני מוציאה את הפרי, שכבר הוא רך ונעים לזמין. כאן עשיתי כמובן את כל, את כל הסל כבר לפני כן. מה שאני עושה בצורה הזאת, אני פותחת, ויש לי כאן את מה שעומד להיות לי פה, קרם הארמונים. אנחנו נעשה, נוציא מהארמון, ואתם רואים, הארמון דקי, ואנחנו
אנחנו שמים אותו בצד וממשיכים ככה להוציא את הבשר, את הבשר שהוא כבר מבושל ורח, אני מוציאה אותו וממשיכה ככה עם כל ההרמונים. יש לי גם זמן וגם סבלנות וגם הרבה הערכה לעובדה שבעצם אנחנו הוספנו את ההרמונים האלה לבד היום בבוקר. ראיתם אותנו ביער לפניכם. לאט לאט המפה שלנו, לאט לאט הקרשה שלנו מתחילה להיות בלונדיני. אני מנסה קצת את האש. עוד מעט, הבאה בתור, בסדר, זו הגלעת. אני ממשיכה עם ההרמונים. ההרמונים המבושלים האלה שאנחנו רואים פה, אני חושבת שהם שיטת בישול קצת פחות מוכרת, לא פחות טובה, היא משמשת אותנו לדברים אחרים, כמו הקרם הרמונים שאנחנו כרגע עושים. בשלב הזה, תראו את ההקרשה שלנו, בשלב הזה אני מוסיפה גם את הבלעת וגם מיד אחר כך את הגזרים שאני כוססת גם לחתיכות גדולות יותר. וזה, את הגזרים, מעבירה אותם לסיר על מנת שיצאו לי כבר עכשיו הנוזלים. אני מוסיפה עכשיו בשלב הזה כפית, אולי קצת יותר כפית של מלח ומעט פלפל, פלפל שפור תחום. אני מערבבת היטב ונותנת לזה להזיע קצת. על איזה יחסית גבוהה, אני נותנת לזה להזיע מעט. מכסה בשלב הזה, נותנת לזה לעמוד קצת. את ההרמונים עוד לא התחלנו. מה שכן, כל ההרמונים האלה, אני מפוררת אותם עכשיו. אני לא רוצה אבל שהם יהיו, לא רוצה שהם יהיו הכדורים האלה, הצורה העגולה שלהם, אני לא רוצה אותם. אני רוצה לפורר אותם. אז אני בעזרת הידיים, או בעזרת, אפשר גם בעזרת כף או מזלג, לפורר את ההרמונים בצורה הזאת. ככה, לפורר את ההרמונים בצורה הזאת. כל הירקות מזיעים טוב טוב, אני משאירה אותם בכל מקרה עוד כמה דקות וממשיכה את המלאכה הסיזיפית משהו של קילוף ההרמונים, של הוצאת הפולפה, של הוצאת הפרי מתוך ההרמונים. מה שבהחלט יכול לעזור לי זה כוס אחת כזאת. זה בעצם אקדח מעשן, זאת אומרת, במתכון הזה של היום אנחנו לא משתמשים ביין. זה די נדיר במטבח האיטלקי שאנחנו לא משתמשים ביין במתכון הזה. זה יחזק אותי רק רגע. אבל תזכרו, זה אקדח מעשן, אנחנו נחזור אליו במערכה לסיום. נחזור לכוס הזה. ברגע שאני רואה שהירקות שלי כבר די רכים, זה הזמן שבו אני מוסיפה מים שאני מוסיפה הם רק עד הכיסוי חלקי של הירקות. הדלעת, החלקים העליונים של הדלעת, זה בסדר גמור שהם לא יצופו במים. המים לא צריכים לחסות את הכל, מעט מתחת. ובשלב הזה אני מוסיפה 3 כפות גדושות של הארמונים שלי. 1, 2, 3. אני מוסיפה את ההרמונים המבושלים כבר, אני מזכירה לכם, ההרמונים האלה כבר מבושלים. לכאורה המרכיבים של המרק הזה הם לא איזה משהו שאנחנו לא מכירים. גזר, קרשה, דלעת, הכל עונתי, הכל מוכר לנו, וגם הקומבינציה בין 3 המרכיבים האלה מוכרת. מה שמאוד מאוד מקפיץ את המנה הזאת, את המרק הזה, אלה ההרמונים, שזה נותן להם נופך וקרמיות שעומק שלא נמצא בשום מקום אחר, בשום תוספת אחרת למרק כזה.
אני שמה עוד טיפונת אפילו, עוד טיפונת, מלווה וטוב, ומביאה את המרק שלי לרתיחה עכשיו. נותנת את זה לעמוד, מחזור אליו שהוא ירתח. 45 דקות, חזרנו. הרתחנו את המרק, העברתי לאש קטנה, ונתתי לזה להתבשל על אש נמוכה 45 דקות. מה עכשיו? זה מה שיש לנו. קצת סיננתי את זה, כי בעצם עכשיו אני הולכת להעביר את זה בפימר, אני הולכת לטחון את זה. רק מוודא שהקרם באמת חלק, שלא נשארו לי גושים, שיהיה לי קרמה ממש. סיימתי, ובעצם בשלב הזה המרק שלנו, המרק קרם ההרמונית הדלת, מוכן. כמו כל מרק, אני תמיד מעדיפה לתת לו לנוח כמה שעות לפני ההגשה, כי המרק סופג טעמים, הקרם הזה סופג טעמים. בכל מקרה, איך שלא תגיש אותו מיד אחרי הבישול, או תתנו לו לנוח כמה שעות כמו שאני בוודאי אעשה, ואחר כך אני אסמם אותו, בואו נדבר על איך להרגיש אותו. לוקחת מנחה, מעבירה בפירות, מהקרם הריח פה, סוף הדרך. גם דלעת מאוד מאוד טריה, וגם ההרמונים האלה שמשחררים באמת ארומה מטורפת. ועכשיו, החלק הכי חשוב זה הזריעה מלמעלה, של הארמונים שמקודם פוררנו. אנחנו מפזרים מלמעלה, מעט 2-3 כפיות של ארמונים, מגישים את זה אולי בצד עם עוד קצת ארמונים, אני מביאה, נגיד אני מאתרת בקצת ארמונים, זה סתם עושה לי כיף בעין. הנה הצלחת שלנו, קרם הרמונים בדלעת. אנחנו לא ממש יכולים לסיים בלי המערכה האחרונה, נכון? כי המערכה האחרונה בעצם, זוכרים את זה מהמערכה הראשונה, נכון? אז מה אנחנו עושים? מנהג מאוד מאוד פשוט, רגיל, נעים, שמסיים ארוחה בהרבה מאוד בתים אצלנו בתקופה הזאת. יין אדום, ארמונים כלואים. לקחת ארמון כלוי, קליתי בתנור, אני חושבת 30 דקות. שם אותו בתוך היין. נותנת לו לנוח קצת, הוא משחרר לי ארומה בתוך היין. הארמונים האלה משחררים לי ארומה לתוך היין. אבל הדבר באמת הכי מדהים לעשות עם זה, סליחה, זה לדוג את ההרמונים האלה אחר כך. לדוג את ההרמונים האלה בקינוח, אחרי שהם היו, אני יודעת, 5-10 דקות נחו להם בשלום על בתוך היין האדום. סוף הדרך. נותרו לי כאן בצד קליפות ההרמונים. אני לא זורקת אותם, משתמשים בהכל, לא זורקים כלום. את הקליפות האלה אני זרוק לאש. הם יבהירו לי אש מצוינת, אם נכבד לי קצת האש, אני זורקת איזה מנצ'אטה, איזה יד כזאת של קליפות ההרמונים, אני תמיד שומרת אותם בצד. חוץ מזה שזה מעביר לי את האש, זה ממלא את הבית בריח הרמונים מדהים. אל תזרקו את זה, אם יש לכם אש חיה בבית, אך פתוחה, תזרקו את זה לאח, תהנו מכל רגע. אז שיהיה בתיאבון, ועד הפעם הבאה בערוץ הקולינריה, לחיים.